ואנחנו כאן נבנה את חיינו מחדש. יום אחד הגיע לוי אשכול לבית העולים, הוא אומר, קינדלך, רבותיי, אנחנו רוצים להקים מושב חדש, המושב הראשון אחרי 48, אחרי קום המדינה. מי רוצה להתנדב? ואני מחפש, וכולכם מתאימים. אמרנו, אבל אנחנו באים מרקע אחר, מאיזה עיר, מזה, נלמד אתכם. סילבבק בא אלינו ואמר שהוא רוצה לעשות מושב. לא ידענו מה זה מושב. אני בכל זאת הייתי נדמה לי הכי צעיר. נדמה לי ככה. אז לקח אותנו עם האוטו, אוטו מסע, נדמה לי זה היה, אני לא זוכר בדיוק, נסענו לאקיה. מי היה מאמין? מתחת לאורות הנוצצים של בילו סנטר דהיום מסתתרים ימיו הראשונים של מושב בית אלעזר. אז זה לא נקרא בית אלעזר, קראו לזה אקיר החדשה. בשטח הזה שאתם רואים פה, כל הבילו סנטר, היו עוד מלא בתים של ערבים עם חצרות מגודרים עם סאברס, ובפנים הבוסטנים המפורסמים של הערבים, וכאן התרכזו עוד משפחות של הוותיקים. באנו לכביש, מול קפלן, שם היו בתים ערבים, הכניס אותנו לאחת החדר, למעבל הים, מרפסת כזאת שהיו ארבע משפחות גרנו, פולנים, רומנים וכולם, ובחצר. ושם היה לנו שירותים קילומטר מהבית, מטבח עשו לנו קצת למטה מנפח, היה טוב. לדבר אחד עם השני באמת לא ידענו. יום אחד באה אליי קלרה ואמרה לי, פפריקה. היא לא אין. פפריקה, פפריקה. בידיים עשה לי סימנים. אמרתי לה אין. אחר כך היא פתאום ראתה מהדרך, פפריקה, פפריקה, פפריקה. אבל אני אומרת לחריף, היא לא מבינה, עושה לי ככה עם הראש. חנתנה לבעלה. ואני פחדתי, אתה יודעת, מבחיל. בואי לי, אין רופא, אין כלום, עוד יגידו שאני הרגתי אותו. קיבלנו את הטרקטור הראשון עם גלגלי גומי. אני פעם נסעתי עם הטרקטור הזה ביום העצמאות ב-49, בתזמורת, עם פלטפורמה, ומשם יצאנו את כל עד רחוב הרצל עד ויצמן. האוהלים עמדו על השטח של גיבור. עכשיו, משם לכביש הראשי אי אפשר היה להגיע, כי הייתה ואדי והיה לוח. היו מביאים לנו לחם, היו מביאים לנו חלב, כל זה היו מביאים לתוך האוהלים. משפחת פלומפ קיבלה פרה שהיא חולבת בהגרלה. ופעם ראשונה שראיתי איך שחולבים פרה בידיים, וחיים, הבן הקטן של משפחת פלום, פרץ עם הדלי עם כל הקצב של החלב, וכולנו רצנו לטעום את זה. בזמן שהיינו על הכביש, כן, התחלנו לבנות את הבתים. הביאו לנו זיפזיף, והביאו לנו מלט, כן, והביאו לנו מכונות יד לדפוק בבלוקים, ועשינו לבד את הבלוקים. ופתאום ראינו כל הגברים וגם נשים שהרגישו פייטריות רצים לכיוון צפון. שאלנו, מה הולך פה? מה זה מלחמה? אמרו, כן. גבעת ברנר לא מרשה לנו לעלות על השטחים, ואנחנו הולכים לגרש אותם על השטחים שלנו. לכבוד הסוכנות היהודית, אנחנו עולים חדשים שבאנו מכל ארצות הגולה. אמרתם לנו, ניתן לכם אדמות ותהיו לחקלאים, ואתם לא נותנים לנו קרקעות לעבודה. אולי אתם רוצים שאנחנו נמות? הגידו לנו זאת ונתחיל מילדינו ונגמור בנו.
תנו לנו את האפשרות להתחיל את עבודת האדמה השייכת לאקיר. אולי 28 מטר, אם אני לא טועה. זה חדר וחצי. הוא אומר לי, זה הבית, אני מסתכלת, לא שירותים, לא מים, לא... חשמל בלאו הכי לא היה לכל המושב, אבל מינימלי, לא ש... כלום. נכון, היה בית קטן, נוחיות לא היה, חשמל לא היה, מים לא היה בבית. היה כל התנאים שזה לא היו. אבל מה? היה שדה, וידענו שאנחנו רוצים משהו לעשות. המושב, בהתחלה קראו לו עקירה חדשה. יותר מאוחר קראו לו ערוגות. השם הזה הוחלף, והחליטו לקרוא לזה מושב בית אלעזר, דוקטור אלעזרי וולקן. הוא היה בתחנת הניסיונות ברחובות. הוא היה אחד האישים שהיה בין הוגי רעיון המושבים. הביאו את חבורת הקלייזמרים מרחובות. זה אולי היה האירוע החברתי הראשון בית אלעזרי שכינס את כולם. הם חיכו את ספר התורה בכניסה שם. הם רקדו סביב הספר ונשקו וחיבקו. בסוף הגיעו לצינור. צריך לעבור על צינור לשלוש צול. לא אשכח את זה. כל התהלוכה הזאת עשתה כמו בקרקס על חבל עם ספר התורה. רון כאילו אהב הצינור, צינורות עורק יענג, זה דרכו של המזמור. העבדה במשק בשנים הראשונות הייתה מורכבת משני דברים. קצת ירקות, קיבלנו במקביל פרה או שתיים, צריכנו להתארגן בצורה זו או אחרת עד שבנינו את הרפתות. העבודה הייתה קשה, למה? לא היו אז מכונת חליבה, לא היה שום דבר. הכל צריך היה לעשות ביד, בידיים. אוכל לפרות, גם כן היינו זורים בשדה, משקיעים ממים, ואחר כך קוצרים מביאים הביתה ונותנים לאכול. משה היה עובד בפרדס. הלך לעבודה, בבוקר אומר לי, תראי, אני הולך לעבודה ותלכי לאחי ותביא, תקצירי, יש פה מלא ירק מסביב לבית, תקצירי את הירק, תביא לפרה. אמרתי לו, טוב, הוא הלך לעבודה, הוצאתי מגבת מארון מטבח, מגוהצת נקייה, הלכתי, קצרתי קצת ירק, שמתי את זה במגבת, ואני הולכת להביא לפרה לאכול. גיסי, רחם עם גיבורי, מסתכל מהחלון ואומר לי, מה את עושה שמה? אני אומרת לו, אני נותנת אוכל לפרה. אז הוא אומר לי, את יודעת כמה פרה צריכה לאכול? אני אומרת לו, לא, מה זה לא מספיק? לא היה מה לאכול. זה המשמעות. אני הלכתי לבית ספר בלי נעליים, ואם הלכתי עם הגפיים בחורף, הם היו עם חורים, ותמיד הייתי, אני זוכר שהייתי עם רגליים רטובות, והייתי עם נזלת. תרנגולת היו אוכלים את יודעת מתי? או שהתרנגולת הייתה צריכה למות, או שהבן אדם היה חולה. היה יום מבול גשם, ומסכן הבסוס הזה עמד בחוץ. בלי הלך, זכנו ברכה, כאן למרר היה כבר ערבי, עם הגלה עם השכן. אחד היה סוס, סחב את הגלה, השני דחף, הביאו כל מיני פחים וקרשים. זו עושה לי מרפסת כזאת לפני הבית. אמרתי, אתה יודע מה, ארמן, בוא נכניס את הסוס במרפסת הזאת. מה נעשה?